היום בארץ חפר נבקר בתל בורנה, עוטף עזה של תקופת המקרא. פרופסור איציק שי, ארכיאולוג שחפר באתר, יספר לנו את סיפורה של לבנה המקראית, היושבת על קו התפר בגבול עם הפלישתים. נדבר על גבולות בעת העתיקה, איך מזהים אותם בארכיאולוגיה, והאם חיים לצד האויב מגביהים את החומות, או דווקא יוצרים שכנות וקרבה. התנ"ך עמוס בתיאורי גבולות, גבולות ההבטחה, גבולות בין שבטים, גבולות בין ממלכות. אולי תנסה ככה לעשות לנו סדר, מה ההבדלים בין כל אחד מהגבולות האלה? וואו, זו שאלה עמוסה. אני אנסה לתמצת את זה לגבול שאנחנו נמצאים בו, וממנו אולי אפשר להשליך קצת. אנחנו בגבול המערבי של ממלכת יהודה, בין אזור מישור החוף לבין ההר המרכזי. וכשאנחנו בודקים את הגבול הזה, אני ארכיאולוג כאמור ולא איש מקרא, אבל כשאנחנו בודקים את הגבולות האלה, את האזור הזה מבחינת הממצא הארכיאולוגי, אנחנו רואים פלואידיות, אנחנו רואים שהגבול הוא לא חד-ממדי וחד ערכי וקו מאוד ברור, אלא יש דברים שהם זורמים מכאן לשם. ויש דינמיקה בתוך גבולות. לפעמים אתר מסוים יכול להיות שייך למקום מסוים, ויכול להיות בתקופה אחרת, קצרה אחר כך, שייך למקום אחר. זה לא בהכרח אומר על האתניות ועל השייכות של האנשים שגרים פה. כלומר, מי שגר פה יכול להיות מבחינה אתנית יותר קרוב לקבוצה אחרת, אבל מבחינה פוליטית, בתקופה מסוימת, מסיבות גיאופוליטיות מסוימות, יכול להיות שייך לקבוצה אחרת. עכשיו, האמירה הזאת היא נכונה גם לגבי גבול בין ממלכות, גם לגבי גבול בין שבטים, גם לגבי כל סוגי הגבולות? גבולות בין שבטים זו שאלה מצוינת, כי כארכיאולוגים בוודאי קשה לנו לזהות שבטים. כלומר, מה אני יודע להבחין, אם ניקח את הסיפור המקראי, בין שבט יהודה לבין שבט בנימין, או לבין כשבט, כקבוצה משפחתית גדולה. אין לי דרך לעשות את ההבחנות האלה. אני כן יכול לזהות הבדלים בתרבות חומרית, ואז יש הבדלים. שוב, ניקח את המקום הספציפי הזה, אז ההבדלים בין מה שקורה ביהודה, האזור של השפלה, לבין מה שקורה במישור החוף, האזור היותר פלישתי, הם הבדלים שאני יכול להצביע עליהם. לפעמים אני יכול לראות איזה שהם דברים שעוברים מכאן לשם, והשפעות הדדיות, אבל יש בגדול דברים שאני יכול להגיד, או זה פלישתי, או זה יהודאי. את הגבול הזה, אם נתכנס רגע לגבולות בין ממלכות, הגבול הזה בין הממלכות הוא גבול ממשי, או שהוא גבול תיאורטי? איך הוא נראה בשטח? הוא לא קו גבול כמו שאנחנו בעולם המודרני מותחים, ויש קו, הסכם סייס-פיקו שהמציא כל מיני תווים, ואנחנו עד היום משלמים את המחיר, הוא לא כזה. אבל כן יש איזשהו תחום שברור לכולם שמפה לשם שייך ל-X, ומפה לשם שייך ל-Y. זה ברור לכולם גם אז? זה ברור, שוב, אנחנו צריכים להבחין בין הישות הפוליטית שיכולה להשתנות, או השליטה הפוליטית שיכולה להשתנות, לבין מי אני שאני מגדיר את עצמי. ואנשים הגדירו את עצמם באיזשהו אופן, או שהם הגדירו את עצמם, או שהאחר הגדיר אותם, שזה קיים תמיד. ולכן, אם ניקח את המקום הספציפי הזה, למשל, אני מדבר עליו כאתר יהודאי, ואני לא אומר שבהכרח בכל התקופות הוא שייך ליהודה, אבל התרבות החומרית של האנשים שגרו פה שייכת לתרבות היהודאית. היא מובחנת מהתרבות הפלישתית. אז מבחינת תרבות חומרית אני כן יכול לומר, אנשים שחיו פה הם יהודאים. מבחינת למי הם שייכים בנקודת זמן מסוימת, למי הם משלמים מיסים, ולמי הם מרגישים מחויבות, או מרגישים, מי מרגיש מעליהם שהוא הכוח השליט, זה יכול להיות דינמי ומשתנה. הייתה איזושהי תקופה שהאנשים שחיו כאן השתייכו פוליטית לממלכה אחרת שהיא לא ממלכת יהודה? אז אנחנו מזהים את האתר הזה עם לבנה המקראית. מכל מיני סיבות, לא ניכנס לזה פה. ובסיפור המקראי, בספר מלכים, נאמר שבימי יהורם מלך יהודה, לבנה פשעה ביהורם מלך יהודה. עכשיו, מה זה אומר פשעה? שהיא כנראה לא שילמה לו מיסים או משהו בסגנון הזה. למה? כנראה איזה שהם
בעיות בין השייך המקומי לבין המשפחה המלכותית בירושלים. והוא לא מצא לנכון והוא העדיף או לא לשלם בכלל, או להיות משוייך פוליטית למישהו אחר. בימי יאשיהו מלך יהודה, אולי אחרון המלכים החשובים של הממלכה, אז הוא נושא לאישה את חמוטל בת ירמיהו מלבנה. ובעצם מה שהוא עושה בנישואים האלה, הוא גורם שלא יקרה המקרה של יהורם, של 200 שנה לפניו. הוא אומר, אני קושר את הפריפריה עם בית המלוכה הירושלמי, ואז הם עכשיו יהיו מקושרים אליי, ומה פתאום שהם יפשעו בי, כי המלכה היא משלהם. אז יש לנו את התנועה הזו, שוב, לא משנה אם הסיפור אמיתי או לא אמיתי, אבל הוא בוודאי משקף מציאות שהייתה בתקופה. אבל זה באמת מעלה שאלה נוספת של מה המשמעות של מקום שהוא יושב על קו הגבול. זאת אומרת, יש פה את מערכת היחסים בין הספר לבין המרכז, ויש פה את מערכת היחסים בין הספר הזה לבין הממלכה שנורא נורא קרובה אליו מעבר לגבול. מה יותר חזק? איזה מעגלי שייכות יותר חזקים? עם מי שגר חצי קילומטר ממני רק מהצד השני של הגבול, או עם החבר'ה בירושלים, שממש ממש רחוקים ממני, אבל השייכות, אני אגיד תרבותית, דתית, פוליטית שלי אליהם, היא לכאורה יותר חזקה. אז זה באמת אחת השאלות המרכזיות שהצבנו לעצמנו כשהתחלנו את הפרויקט הזה. מה קורה בגבולות? האם באתר גבול אתה דווקא פתוח יותר לאחר, כי אתה במגע יומיומית, או הם קילומטרים בודדים ובוודאי מסתובבים פה באזור, או להפך, אתה מציב גבולות כי אתה לא רוצה להתערבב עם האחר. אז התשובה כמובן היא אפורה ואין שחור ולבן, כמו כל דבר בדברים האלה, אבל אני יכול להגיד כמה דברים. דבר ראשון, מבחינה מנהלית אנחנו רואים את השייכות לממלכת יהודה. כלומר, יש פה כל מיני כלים אדמיניסטרטיביים ששייכים לממלכת יהודה, ואני מוצא אותם פה, כמעט ולא מוצאים אותם באתרים הפלישתיים. זה דבר אחד. כמו למשל? חותמות, ידיעות עם תביעות למלך, שזה האדמיניסטרציה היהודאית. זה ברור. זה לא שלא מוצאים בכלל, אבל שם אתה מוצא בודדים, ובאתרים יהודאים זה מאוד שכיח. דבר שני לגבי פולחן, אז אנחנו רואים פה את מה שנקרא צלמיות עמוד יהודאיות, עוד פעם, זה משהו יהודאי, זה כמעט ולא נמצא באתרים פלישתיים. למשל בגת, כשמוצאים את זה במאה השמינית לפני הספירה, אז אהרון מאיר אומר בצדק כנראה, שכנראה במאה השמינית לפני הספירה, כפי שמעיד המקרא, גת הופכת להיות יהודאית. אז היא כבר מאבדת את הפלישתיות שלה, ולכן מוצאים את זה שם. ויש עוד כל מיני דברים. עוד דבר מאוד יפה, זה איתור שאנחנו מכנים אותו, האיתור הפלישתי המאוחר, זה סוג של איתור שרואים אותו באתרי פלשת, במאות עשירית עד שמינית לפני הספירה. אנחנו מוצאים כלים כאלה פה ממש מעט מאוד. עכשיו, היית אומרת, אתה מטר מהם, למה שזה לא יגיע לפה? אז אנחנו מוצאים, אבל מעט מאוד. בירושלים מוצאים יותר. עכשיו, יש לזה שתי סיבות. אחת, ירושלים היא כמובן קוסמופוליטית, היא מרכז, ולכן דברים יפים יגיעו גם לשם, זה מרכז מסחרי הרבה יותר גדול מאשר החור הקטן הזה. זה תשובה אחת. תשובה שנייה יכולה להיות שזה בדיוק הסיפור הזה. כלומר, זה כלים שצועקים אני פלישתי. ויכול להיות שאנשים פה אומרים, יש דברים שאני מוכן לקבל משם, אבל את הצעקה אני פלישתי, אני מעדיף שלא. בירושלים זה פחות מעניין, כי הם לא במגע יומיומי עם הפלישתי, הם לא צריכים לפחד מהתקשורת. האם אתה בעצם אומר שלגבול יש עוד תפקיד, לא רק פוליטי, אלא של סוג של חידוד זהות? עובדתית, זה כן. כשאתה נמצא בגבול, וכשאתה במגע עם האחר, אתה צריך להגדיר את עצמך. מה אני כן מרשה לעצמי, מה אני לא מרשה לעצמי. אני חושב שאנחנו רואים את זה הרבה מאוד גם היום, למשל ביהודים מחוץ לישראל. היהודים בישראל לא בהכרח חייבים להגדיר לעצמם כל מיני דברים, כי הם בישראל, הם יהודים, הם חוגגים את החגים היהודים אם הם רוצים או לא, הלוח השנה הוא יהודי וכו'. כשאתה חי בגלות, אתה צריך לשאול את עצמך את השאלות האלה, וכל אחד קובע לעצמו את הגבולות האלה. זה קצת, הייתי אומרת אפילו counter-intuitive, זאת אומרת, זה קצת הפוך ממה שהיינו מצפים, שבאמת מי שגר על הגבול יש לו חיכוך גבוה עם השכנים, עם האחר. ואפילו, זה קצת הפוך ממה שאפילו אני מדמיינת על ימי קדם, שבסוף הזהות המקומית היא הרבה יותר חזקה מהזהות הלאומית, המלכותית, הגדולה. אתה בעצם אומר, לא, דווקא אלה שחיו
על קו התפר, הם היו צריכים לחדד את הזהות שלהם, להיות כמו אלה שבמרכז, והזהות המקומית פה לא הייתה משמעותית. אז כמו בכל טנגו, אני אקח גם צעד אחורה, כי זה, כמו שאמרתי בהתחלה, זה לא שחור ולבן. אז יש לנו גם עדויות אחרות שמעידות שיש קשר עם האחרים. למשל, מרבית צירי הבישול שיוצרו כאן מגיעים מאזור מישור החוף. כלומר, יש מגע עם האחר, וזה ברור. גם אם אנחנו קוראים למשל את סיפורי שמשון, שגר באותו אזור, טיפה יותר צפונה, אז כל האנשים שלו הם פלישתיות. כלומר, כמה שהוא אנטי-פלישתי וכולי, יש מגע, הם כל הזמן מסתובבים אחד בשני והם משפיעים אחד על השני. אנחנו רואים את זה בממצא החומרי, יש סירי בישול ביהודה, במאות שמינית לפני הספירה ואילך, שמושפעים מפח הבישול הפלישתי. כלומר, רואים דברים אחרים, מאמצים, חלק כן, חלק לא, אבל יש דברים, אולי פה האיתור הפלישתי המאוחר הזה שדיברתי עליו קודם, הוא דבר שמסמל את זה, זה איזשהו סימבול, סממן שהוא יותר מובהק, ועל זה הם אומרים, זה נקצץ, כי זה באמת אומר, אני ממש משתייך, אני מתחבר לקבוצה הזו, אבל בדברים אחרים יש את הפתיחות הזו. האם התפקיד של גבול עצמו, אנחנו רואים שבחלק מהמקומות, גם באתר הזה, יש ביצורים, יש לכאורה גבול שהוא מאוד מאוד ברור, ויש לו תפקיד של התכנסות פנימה. האם הדבר הזה הוא סטטי, או שהוא משתנה לאורך השנים? אז אנחנו בדרך כלל רואים אתרים שמתחילים כשייכים, או כחלק מקבוצה מסוימת, ממשיכים עם אותה קבוצה לאורך הזמן. אם ניקח את לכיש, היא התחילה יהודאית והיא סיימה את חייה בימי נבוכדנצר כיהודאית. אם ניקח את מרשה, אז גם כן אותו דבר. אם ניקח את האתר הזה, אז הוא התחיל כיהודאי אי שם במאה העשירית לפני הספירה, והוא ממשיך כיהודאי עד סוף התקופה, שהוא חורבן נבוכדנצר. אז בגדול, היישובים האלה הם כן אחידים. לגבי הביצורים וההתנהלות של האתר, זה משתנה לאורך התקופות. כאן למשל אנחנו רואים שבהתחלה זה לא מבוצר, ואז מקימים את הביצור, הוא קיים בערך 200 שנה, אין ביצור בשלהי התקופה, וזה משתנה, וזה קשור לגיאופוליטיקה של ממלכת יהודה ושל האזור הזה לאורך התקופה הזאת. אנחנו בסוף מדברים על 400 שנה, בוא נחשוב שאנחנו מדברים מהתקופה העות'מאנית ועד היום, אז יפו ותל אביב השתנו הרבה לאורך התקופות האלה, אז גם האתרים פה. אני דווקא חושבת על, אתה יודע, כשמסתכלים על אזור, אנחנו מדברים פה על יהודה ופלשת, נכון? אז כשמסתכלת לדוגמה על אזורי הספר של היום, ועל עוטף עזה ועזה. אז אנשי העוטף מספרים, אתה יודע, אפילו חלק מהחטופות שחזרו, סיפרו שכשחטפו אותם לעזה, הם הכירו, הם ידעו בדיוק איפה הם נמצאות, הכירו את ח'אן יונס, הכירו את המקומות האלה, כי בעבר הם היו שם. לא היה גבול, הוא היה מאוד מאוד פתוח. המעבר היה מאוד חופשי. היום כשאתה מגיע, חומת בטון, הביצורים המודרניים מסוגים שונים, אז זה אותו גבול, זאת אומרת, זה אותם אנשים, זה אותם קבוצות, רק שהגבול עצמו פיזית מאוד מאוד השתנה. אז זה גם בעת העתיקה באיזשהו אופן, אבל צריך לזכור מצד שני שבעת העתיקה המרחקים או האנשים הרבה יותר מקומיים, כלומר, בואו נתחיל מזה שאני מסופק כמה אנשים שגרו כאן אי פעם בחייהם ביקרו בירושלים, אוקיי? אז השייכות שלהם לירושלים היא באיזשהו מקום אמורפית. אבל כמה פעמים הם ביקרו בגת? בדיוק. עכשיו, גת שרחוקה מאיתנו 9 קילומטר, ומן הסתם שווקים יותר גדולים, ומרכז כלכלי ומסחרי הרבה יותר גדול, וזה מרחק הליכה של כמה שעות הלוך, כמה שעות חזור, מן הסתם הרוב הגדול, או האנשים העשירים והחשובים, כן ביקרו שם. וכשאתה מבקר שם, אתה מושפע. ובוודאי כשהאליטה מבקרת שם, היא מושפעת מהדברים האלה, ובוודאי מביאה איתה כל מיני רעיונות ומחשבות ותפיסות וכלים וכל מה שקורה לזה. שזה בעיניי, זה נורא מעניין בעיניי, הסיפור של למי אתה שייך, לירושלים הרחוקה שבכל ימי חייך לא תגיע לשם בכלל, או לאויב או האחר, שפה מעבר לא יודעת מה זה, ואדי או זה,
שהרבה יותר קרוב אליך לכאורה. זה מאוד מאוד נכון, אבל בסוף כנראה שגם לקשרי דם יש איזשהו משקל מאוד מאוד גדול בדברים האלה, ותפיסות דתיות ומחשבתיות אחרות משפיעות על התפיסות האלה. כשאנחנו מסתכלים על שמות של אנשים בממלכת יהודה, כשכבר יש לנו, רק לכולם יש שמות תיאופוריים עם המרכיב של אלוהי ישראל, בשם יש את המרכיב הזה של י' ה' ו' באיזשהו מקום. כשאנחנו הולכים לאזור פלשת, זה נעלם, זאת אומרת, עובדתית, זה משהו שכנראה קיים. באמת, בהקשר הזה, הפרספקטיבה שלך, לך יש פרספקטיבה נורא מעניינת, כי בעצם אתה חפרת משני צידי הגבול, נכון? כן. חפרת בגת מהצד הפלישתי של הגבול, ואז באמת חצית את הקווים וחפרת מהצד השני שלו. אז מה נותן את הפרספקטיבה הכפולה הזאת של לחפור משני צידי הגבול? מה דומה, מה שונה? אז הזכרתי קודם למשל את הכלים הפלישתיים המאוחרים. זה אחת העבודות הראשונות שעשיתי במחקר, וזה היה בעקבות מה שחשפנו בגת פלישתים. וכשבאתי לפה אמרתי, אני 9 קילומטר מגת, וזה ללא ספק המרכז האורבני החשוב ביותר בכל הסביבה הזו, בתקופה הזו, אני חייב למצוא את זה פה, זה גם דברים שאני בעצימת עיניים מזהה, וזה מאוד מאוד הופתעתי שאני לא רואה את זה, כמעט ולא רואה את זה, ויש עוד ניואנסים בתרבות החומרית שמאוד בלטו בגת, כל מיני כלי חרס שהם מאוד דומיננטיים וקיימים שם, ואתה מגיע לפה, אין אותם. אולי פה ושם איזשהו כלי בודד, 9 קילומטר, ברור שדברים יגיעו מפה לשם, אבל בודדים. ומאידך, כשאני רוצה כן למצוא מקבילות למה שיש פה, לכיש. לכיש היהודאית זה המקום שאני רוצה, אני מחפש משהו שיש פה, אני אמצא אותו שם. ולכן השיוך של המקום הזה הוא בוודאי לשם ולא לשם. במובן הזה, טוב שכן קרוב מאח רחוק, זה לא נכון. האח הרחוק הוא הרבה יותר קרוב מהשכן הקרוב. כן, אבל צריך לזכור שיש פה יישובים יהודאים בסביבה, כלומר לכיש, שהוא מרכז האורבני החשוב ביותר של ממלכת יהודה בסביבה הזו, הוא באותו מרחק כמו גת. אז אולי משהו שפספסתי להגיד בהתחלה, החשיבות של האתר הזה, זה במיקום שלו. גם בתצפית על כל מישור החוף, אתה רואה את כל פלשת וכו', אבל גם בזה שאנחנו בין לכיש המרכז היהודאי החשוב ביותר, לבין גת המרכז הפלישתי החשוב ביותר, אנחנו רואים את שני המקומות, הם לא בהכרח רואים אחד את השני, וזו החשיבות של המקום הזה. מבחינה תרבותית, בוודאי שהמקום הזה הוא לכישי, ומתוך זה יהודאי ולא גיטי. אני רוצה רגע לחזור לא יודעת איך קוראים, 200,000 רגל, או להסתכל על גבולות ממעוף הציפור, קצת תרתי משמע אפילו. אנחנו נמצאים ביהודה. אם היה צריך, היום הזכרת את סייקס-פיקו, את כל הוועדות האלה שבאו לסרטט את גבולות הארץ המובטחת, שרוצים לתת לעם היהודי. ובאים אליך כדי להתייעץ איתך כמומחה לגבולות, אתה יכול לסרטט את גבולות הארץ המובטחת? זאת אומרת, לקחת את המקרא ולשים את המקומות לפי המקרא בתוספת, אתה יודע. התרבות החומרית. וההיסטוריה היהודית. והדבר הזה שנקרא גבולות ההבטחה, שהעם בגלות כל השנים קמה אליהם ורצה לחזור אליהם, ואתה צריך לסרטט אותם היום על המפה ולהגיד, פה זה ארץ ישראל המובטחת. אז הגבולות של ממלכת יהודה, או היכן אנחנו מזהים אתרים של ממלכת יהודה, אז הליבה היא באזור ההר המרכזי, הרי יהודה, וזה מגיע עד לכאן, במערב. שוב, גם כאן הגבול לפעמים הולך עוד יותר מערבה, יש אתרים כמו תל נג'ילה ותל חסי, שכן ולא ומשתנה, אבל פחות או יותר הגבולות. ובדרום גם כן, יש דינמיות, שוב, תלוי בגיאופוליטיקה של כל תקופה. הממלכה הצפונית גם כן, הליבה זה ההר המרכזי עם ירידה צפונה מה זה ההר המרכזי? הרי השומרון.
הרי השומרון. בממלכה הצפונית, בממלכה הדרומית הרי יהודה, הרי חברון, וצריך להגיד שאם אנחנו מדברים כבר על הארכיאולוגיה של התקופות האלה, אז לצערנו, הידע שלנו, הארכיאולוגי של אזור ההר המרכזי הזה, הוא לוקה בחסר, כי אנחנו כמעט ולא חופרים שם, לפחות לא ב-40 שנה האחרונות. לא בהר המרכזי של הממלכה הצפונית, ולא בהר המרכזי של הממלכה הדרומית. כמעט, בואי ניקח את בירת ממלכת ישראל, שומרון, החפירה האחרונה הטובה שהייתה שם, הייתה בשנות ה-30 של המאה הקודמת. לא היה פחמן 14, עוד מיליון דברים שאנחנו היום עושים ולא עשו. זה בסדר גמור, זו גם הייתה חפירה טובה מאוד, אבל תיאורטית, אם מישהו יכול היה לבוא לחפור שם, אז היינו כמובן מוסיפים המון ידע. אז אנחנו חופרים בהרבה מאוד אתרים חשובים, חצור ותל רחוב ויזרעאל ועוד ועוד, וזה המון ידע ומגידו, אבל זה לא הבירה. אז בירושלים יש לנו את הפריבילגיה ואנחנו חופרים, ויש שם חפירות מצוינות שבאמת מוסיפים לנו המון ידע. ועדיין בגראונד זירו של ירושלים לא חופרים. הגראונד זירו של ירושלים אנחנו לא חופרים, גם מן הסתם לא נחפור לעולם אני מניח, אבל שם זה המקדש. זאת אומרת, לטוב ולרע זה המקדש, זה רק פן מאוד מאוד מסוים ומוגבל של התרבות החומרית, ודווקא אני חושב שכשאנחנו חופרים אתרי יום-יום, היכולת שלנו ללמוד היא הרבה יותר גדולה. ומהבחינה הזאת זה שחופרים בירושלים כמעט בכל מקום היום, מלבד הר הבית, אז מצבנו לא רע. אבל בממלכת ישראל הליבה ריקה לגמרי, כלומר חוץ מחפירות בשילה ועוד קצת חפירות, כמעט ולא מתקיים שם שום... אם העלית את ממלכת ישראל, או הממלכה הצפונית, אז אנחנו דיברנו עד עכשיו יותר על הגבולות, בעיקר על הגבולות מול האחר, מול הפלישתים, איך הגבולות האלה התעצבו, הגיאופוליטיקה של זה, אבל יש גם את השאלה של הגבולות הפנימיים, לא כל כך בין השבטים כמו בין הממלכות, ממלכת ישראל וממלכת יהודה. האם היו בכלל בתקופה הזאת גבולות ברורים בין הממלכות האלה? טוב, זו שאלה מצוינת. מבחינת התרבות החומרית אנחנו רואים הבדלים ואנחנו רואים הרבה מאוד השפעות הדדיות. וגם פה זה משתנה מתקופה לתקופה ומאתר לאתר, אבל בגדול התשובה היא כן, זאת אומרת באיזשהו מקום אנחנו כן יכולים להגיד אתר מסוים ככל הנראה שייך לפה או לפה. זה קשור למאיפה מייצרים את הדברים שמוצאים שם ומה, למשל הזכרתי את הטביעות למלך, עד איפה הן מגיעות צפונה ועד איפה הן לא מגיעות צפונה, למרות שהן כבר אחרי פוסט ממלכת ישראל, אבל בכל זאת יש פה איזושהי, עד איפה ממלכת יהודה מגיעה צפונה, אבל יש כלים אחרים, כמו קנקן שנקרא קנקן היפו, שכשמגדירים את התפוצה שלו, אז רואים שהוא ממלכת ישראל, הוא לא מגיע דרומה. ואתרי מפתח, כמו גזר למשל, שהוא לכאורה צומת דרכים מאוד מאוד חשובה, הוא שייך לצפון ולא לדרום. אז אנחנו כן יכולים לבדוק כל מיני פרמטרים ולראות לאן הם שייכים, אבל מצד שני, אני אומר עוד פעם, זה גבולות פחות חדים, נקרא לזה, מבחינת התרבות החומרית, למה שאנחנו רואים למשל באזור הזה. ומה אתה מסיק מזה, או מה מסיקים מזה? זה שהממלכות האלה הן ממלכות אחיות בהרבה מאוד היבטים, זה אין ספק. זאת אומרת, גם אם ניקח את השמות הפרטיים של האנשים, אז אנחנו רואים שהשמות שם הם שמות תיאופוריים עם אלוהי ישראל. יש ניואנסים, למשל שם לא כתוב י' ה' ו' אלא י' ו'. יש עוד כל מיני הבדלים, אבל בוודאי שאפילו אחאב, המלך שהתנ"ך עושה אותו דמון מרושע וכו', הבן שלו עם שם יהביסטי.
אז שאיך קראו לו? לבן של אחאב קוראים יהורם, אז אנחנו מזהים פה את היכולת שלו לקרוא לבן שלו עם שם תיאופורי של מלכי ישראל. אחותו או ביתו, לא משנה, התליה שמולכת אחרי זה ביהודה, שוב, יש לה את המרכיב התיאופורי של מלך ישראל. אז גם מה שהוא נשוי לבת מלך צידון, ומכניס את עבודת הבעל וכו', האל הראשי של ממלכת ישראל, ללא ספק, הוא אלוהי ישראל. ולכן הקשר הדתי, וכנראה גם המשפחתי, ויכול להיות שחלק מהייחוס המיתולוגי, ומה שזה לא יהיה, לאיזושהי אחדות וקרבה בין שתי הממלכות האלה, היה, ללא ספק. השפה שלהם מאוד מאוד דומה. אז אין ספק שיש הרבה יותר קרבה בין הממלכות האלה, לבין מה שקורה כאן עם הפלישתים. אם כבר נכנסת לשדה המוקשים הזה, אז אני אשאל אותך, מה שנקרא ברחל בתך הקטנה, כי אמרת קרבה ואחדות. זה שני דברים שונים. מה דעתך לגבי סוגיית האחדות? האם הייתה תקופה שבה לאור הקרבה שאתה מתאר, ולאור השמות הדומים, והגדרת את זה כממלכות אחיות, האם האחיות האלה באו מהורה משותף? זו שאלה מורכבת, התשובה לא פשוטה. אין לי תשובה חד משמעית, חד ערכית וכו'. התחושה שלי היא שהתשובה היא כן. אני כן חושב שבסוף כן הייתה ממלכה מאוחדת לתקופה מסוימת. מה האופי של הממלכה הזו, והאם היא ממלכה כמו שאנחנו מציירים דוד ושלמה ענקים? אני לא חושב שזה, אני כן חושב שהייתה דמות בשם דוד, באיזשהו שלב שניסה לאחד, אפילו אולי קודם, בימי שאול אפילו, שניסה לאחד את כל הקבוצות האתניות הקרובות האלה, השבטים האלה שהיו פה בסביבה, ניסה לאחד אותם תחת איזשהו ישות פוליטית אחת, ובאופן טבעי גם, בגלל שהם לא ישות הומוגנית, הדברים האלה לא תופסו יותר מדי זמן והתפרקו. להגיד שיש לי הוכחה לזה, אין לי הוכחה לזה. אבל אני חושב שאם המקרא מספר את זה, אני מאלה שחושבים שנכון שהמקרא הוא עם אג'נדה, ואם יש לו תפיסה מאוד מאוד ברורה, והוא בא לשדר אותה, וזה המטרה שלו, אני לא חושב שאנחנו יכולים מצד שני לשלול דברים באופן מיידי, רק בגלל שאין לנו עדויות ארכיאולוגיות לזה. ממלכת יהודה, בתפיסה שלי, צומחת או נבנית מלמטה למעלה ולא מלמעלה למטה. אני חושב שהרבה מאוד אתרים כאלה, וקבוצות שמסתובבות פה, הם הכוח החזק בממלכת יהודה, ובעצם המלך תלוי בהם ולא הם תלויים במלך. ואנחנו רואים את זה בכל מיני היבטים, ואם אתם רוצים, אז הדוגמה שהזכרתי קודם של חמוטל בת ירמיהו, זו דוגמה מצוינת. כלומר, המלך תלוי באנשים האלה פה יותר ממה שהם תלויים בו. למה? בשביל מה? בשביל המיסים שלהם? בשביל לייצר כוח אזורי, כי אחרת הוא יושב בירושלים וכדי שהם יעלו לו מיסים, וכדי לאחד את כולם סביב משהו, ולכן גם כנראה הרפורמה הפולחנית שהמקדש בירושלים הוא היחיד שצריך להתקיים וכו'. ולכן הכוחות הקטנים האלה הם הכוח העיקרי שלו עליו הוא מסתמך, זה גם כנגד אויבים, כלומר בסוף אם הוא גר בירושלים, אז ירושלים בסביבתה תגן עליו, אבל אם הוא רוצה שגם האזור הזה יהיה שייך לו, אז הוא חייב את ה-local rulers. זה ממש סוג של מהפכה, אתה אומר, האנשים שישבו כאן על הגבול עם פלשת, זה לא שהמלך בירושלים הגן עליהם, זה הם הגנו עליו. זה התפיסה שלנו, זה גם מחקר שכתבנו, אהרון מאיר ואני, וניסינו להראות את זה באמת בכל מיני היבטים, איך זה, התלות היא של המלך בשליטים הקטנים האלה ולא להפך. אתה יודע, זה קצת מזכיר לי את המהפך שחל, כאילו אני לא מנסה לעשות אקטואליזציה, זה פשוט זועק מתוך הזה,
היו קוראים... רשויות המקומיות. לא, גם היו קוראים ליישובי העוטף, עוטף עזה, וקצת אחרי ה7 באוקטובר פתאום התחילו לקרוא להם עוטף ישראל. וזה פתאום הבנה שזה לא שהם עוטפים את עזה, זה לא שישראל צריכה להגן עליהם, זה הם בעצם מגנים על מי שחי במרכז. כן, זה נכון. אני חושב שגם ראינו את זה, אם מזכירים את האירועים האחרונים, ראינו שבעצם הרשויות המקומיות הן כוח הרבה יותר חזק, פעמים רבות, מהשלטון המרכזי, כדי לספק את הצרכים של התושבים. אמרת שלחיש וגת הם באותו מרחק מפה, רק שלחיש היא יהודאית וגת היא פלישתית. אז איזה אינסנטיב יש למישהו ללכת דווקא לגת ולא ללחיש? גת היא עיר הרבה יותר גדולה, היא עיר הרבה יותר קוסמופוליטית, היא עיר הרבה יותר גדולה מלחיש. לחיש היא עיר חשובה, היא החשובה ביותר ביהודה באזור הזה, והיא גדולה, ויש בה ארמון שליט מאוד מרשים, ובאמת עיר מרשימה, אבל כשמשווים לגת זה דבר אחר, כלומר... במושגים של היום, אתה יכול לתת לי השוואה בין לחיש לגת להיום? גת היא 500 דונם, היא העיר הגדולה ביותר בכל ארץ ישראל בתקופה הזו, במאות העשירית לפני הספירה. לחיש היא סדר גודל של בין 150 ל-200 דונם, אז כבר מבחינת הגודל. גת, יש בה דברים שמגיעים מאזור הערבה, ויש בה דברים שמגיעים מאזור הים האגאי, ובאמת היא באיזשהו מקום מקוסמופוליטית, והיא מאוד מאוד גדולה ומאוד מאוד חשובה, הביצורים שלה מרשימים, היא עיר ענקית. לחיש היא עיר גדולה וחשובה, אבל מקומית, כלומר כמוה אנחנו מכירים בארץ ישראל כבר מהאלף השלישי לפני הספירה. במושגים של היום, גת היא תל אביב, ולחיש היא, לא יודעת, רחובות, בלי להעליב אף אחד. משהו בסגנון הזה, כן, משהו בסגנון הזה. כלומר, גם ברחובות את יכולה לאכול, אני יודע... אני עושה קניות ברחובות, הכל סבבה. ואפשר ללכת למסעדות טובות וכו'. אבל אם את רוצה את המעצב אופנה המוביל, את תלכי לתל אביב, אין מה לעשות. אז כן, אז גת היא המרכז הקוסמופוליטי הגדול ביותר של הסביבה הזו. עדיין אנחנו בארץ ישראל, אז לא צריך ללכת רחוק, זה לא איזה משהו מדהים. זה לא טוקיו. בדיוק. אז גת היא הרבה יותר מרשימה בהקשר הזה. אבל אתה יודע, אנחנו יודעים להגיד משהו על התדירות של ההליכה לשם? אין לנו את היכולת להגיד כזה דבר. אנחנו כן יכולים להגיד שיש מגע בין התרבויות האלה, ודברים מגיעים מכאן לשם. האם דברים גם מגיעים משם לכאן? זאת אומרת, מכאן לשם? קשה לי לדעת, כלומר... חפרת בגת. כן, אבל אני יכול להגיד שדברים יהודאים מגיעים לגת. יש דברים, או יש כלים וחפצים שבוודאי מקורם ביהודה, ומוצאים אותם בגת הפלישתית. ללא ספק. אבל הם מעט. הם מרגישים גם שהם מבחינת כלי חרס ודברים כאלה, הם איכותיים יותר, הם טובים יותר, הם יפים יותר, אז הם לא בהכרח צריכים אותם. אבל יש דברים שמגיעים, הזכרתי קודם את הקנקנים עם תביעות למלך. לפני התביעות יש קנקן שאנחנו מכנים אותו קנקן קדם למלך, כי הוא אותו דבר פחות או יותר רק בלי התביעה. והוא מתחיל במאה העשירית והוא שייך לאזור הזה, הוא יהודאי. ובמכלול בגת מצאנו כלים כאלה, כלומר יש קשרי מסחר של דברים שמגיעים מהאזור הזה של יהודה אל גת. רק שהמינון הוא יחסית נמוך, זה לא משהו מאוד חשוב. זה מגיע כי הם חיים באותו מקום, זה לא... אין הפרדה גמורה. כמו שגם היום אצלנו, אנחנו מוצאים דברים שמקורם ברמאללה, באזור שהוא לא יהודה ושומרון. מגיע. היינו בבנימין, סיירנו עם אהרון טבגר, וראינו שם שהגבול בין יהודה וישראל, הוא גבול מאוד, נקרא לו, דינמי, מטושטש, נושם, נקרא לזה ככה. האם זה המקרה גם כשמדובר בגבול בין יהודה לפלשת? אז זה טיפה שונה. שוב, יש השפעות הדדיות ויש דברים שאנחנו רואים שמגיעים מכאן לשם ומשם לכאן, אבל הבדלים קצת יותר ברורים כאן. קודם כל יש פה ביצורים, יש פה גבול ברור. יש פה ביצורים, אבל... יש אתרים גם בישראל וביהודה, יש חורבת מרג'מה ואתרים אחרים שאפשר לראות בהם ביצורים ומצפה ואחרים. אז גם, אבל מבחינת התרבות החומרית, יש דברים שהם עוברים מפה לשם ויש השפעות הדדיות, אבל הם פחות, כי צריך לזכור שבמקור כנראה
התפיסות והתושבים הם שונים. ולכן יש השפעות, כן, חיים אחד ליד השני, ומן הסתם גם מתחתנים קצת אחד עם השני, ומביאים דברים וכולי. אבל ברגע העילויות הן לא בהכרח אותן עילויות, והשמות של האנשים, והמקור הסיפורים המיתיים הוא שונה, אז גם יש דברים שהם לא מתאחדים, אלא הולכים במקביל. זאת אומרת, הקרבה התרבותית היא זאת שבעצם מכתיבה את הדינמיות של הגבול, אל מול הריחוק התרבותי הוא זה שמכתיב את הצורך למתוח קו ברור בין הממלכות. הוא זה לא בטוח שהוא מכריח, אלא הוא זה שמייצר את זה בגלל שאנחנו שונים, בגלל שהאל הראשי שאני מתפלל אליו, והאל הראשי שמישהו בגת מתפלל אליו, הוא לא אל ראשי, אותו אל ראשי, ולכן, שוב, זה לא אומר אפשר להחזיק אולי אפילו את שני האלים בבית, אבל זה האל הראשי שלי, ולכן אני טיפה מתנהג שונה ממה שהוא מתנהג.